נראה לי מאוד. אני אשאר בבית. מסתכל על לוח שנה, הגזר כבר היה אמור לגדול, ואני לוקח את הציץ ואני מנסה אותו פה. ויש מעבר זמן, אני מנסה אותו פה, ויש מעבר זמן, וזה לא עובד. ואז אני יוצא החוצה עם הציץ, יוצא החוצה, עכשיו אני בחוץ, הציץ פה. עכשיו אני אומר, אולי עכשיו, כן. לא, אני צריכה לבדוק את זה עוד פעם. ופתאום מופיעה ציפור מולי. שלום ארנבי. הגד, יכול להיות שבעיה לך קטנה עם הגזר? כך, הרי זה בטוח יעזור. שים את זה באדמה. את בטוחה שתהיה... 100%! אל תדאג, יש לך מזל. לי יש ניסיון, אני מגדלת גזר עוד מהביצה. עוד דבר שיכול לעזור לך הוא ריקוד הצמחת הגזר. אני עושה את זה 4 פעמים ביום בבית. הנה תראה, עושים את זה ככה. קודם קופצים באוויר ומנפנפים בכתפיים בתנועות מהירות. אחר כך עושים סיבוב סביב העציץ. מתנדנדים עם האגן קדימה ואחורה. כמה פעמים ואז משתטחים על הרצפה עם הטוסיק בחוץ. עוד כמה תנועות עם הכנפיים וקפיצה באוויר תוך כדי צמחה. מוזר. אולי כדאי שננסה את זה שוב? אולי שם. היי, אתה ארנב. מי? אני? כן, אתה ארנב חמוד. עזוב אותך מגזר. שמע לי, הכי טוב קרוב, רק קרוב. אני יכול לנסות. בשום פנים ואופן לא! לנו טוב עם גזר. אבל למה שלא תנסה לפחות? מה פתאום? גזר, אתה לא יודע מה טוב לך. מקילומטר רואים שתפור עליך קרוב. תראה, זה כל כך פשוט. צומח מהר ובשפע. קח קצת קרוב, לא תצטער. סליחה אדון חזיר, בכל זאת אני מעדיף גזר. שמע, אולי ננסה שם. דומני שהחזיר אינו בעניין. לא! זה לא בסדר! ארנבי היקר, אתה יכול להסיר כל הדאגה מלבך. אם יש מישהו שמבין בגידול גזרים, זה ודאי לא אחר ממר שור. מר שור? כן, ברור! תהיה כל כך תמים. הכל יודעים זאת ומכבדים אותו בשל כך. הנה ההזדמנות שלך להכיר אותו. דע לך שזוהי זכות גדולה. מעניין מה לא בסדר. הכל לא בסדר! אתם עושים את זה לא טוב! לא טוב? זה לא נכון! לא טוב? נכון. אתה צודק. טיפשונת שכמותי. צריך קודם לעשות כפי... לא! חדל לבזבז את זמננו! אין לך פה כלום! לא בטוח שיש פה זרע בכלל! אתה בטוח שהוא שם? אני חושב ששתלתי גזר? ארנב, תראה, כל הירקות שגדלים כאן שלי הם. יש הוראות מפורשות כיצד לנהוג בגידול הגזר. זה כתוב כאן בספר החוקים. אתה ארנב קטן ואתה לא יודע בכלל איך להתחיל לגדל את הגזר. אולי תיתן לי לעשות את זה בשבילך. לי תמורת חלק מהגזר, אה? זה נשמע לי הוגן. כן, שמע לו! נהדר! הכי חזק שיש בתחום. אבל זה הגזר שלי, אני רוצה לגדל אותו. זוז רגע, תראה איך עושים את זה. נו זוז! נו תזוז. זוז! מו!